עולם הגאדג'טים לרכב הולך, הוא משתפתח, הוא משתכלל, ועכשיו יש כבר מכשירי מולטימדיה כאלה, כל מה שאתה לוחץ על הצפצוף, יש לי הפרעת קשב, אני פשוט מאבד את זה לגמרי, אני לא יודע מי אני, איפה אני נמצא, אם אתה יכול להפסיק בבקשה. אז המכשירים האלה מדברים עם הטלפונים שלנו, האם זה יותר מסוכן או יותר בטוח? בואו נבדוק, יש פה שני מכשירים, אחד יותר זול, אחד יותר יקר. נתחיל ביקר. אהלן, יחיאל לוי, מנהל הפיתוח העסקי של פיוניר ישראל, זה מכשיר של פיוניר, נכון? נכון. ואנחנו רואים את הטלפון, הסמסונג, בעצם אנחנו רואים אותו על המסך. נכון. המכשיר הזה נותן לנו אפשרות גישה לכל האפליקציות בטלפון, אבל זה מה שפחות מעניין, אנחנו רוצים להדגיש פה בטיחות, שאפשר לעשות פה ניווט ולחייג מהטלפון בצורה מאוד מהירה, בשתי נגיעות, בניווט זה בנגיעה אחת, ולהגיד את הכתובת, ואז אתה יכול לצאת לדרך. זאת אומרת, אני לוחץ את זה ואני לא צריך להתחיל להתעסק עם הווייז? אני מדבר אל הווייז? אתה מדבר, אומר את הכתובת שאתה רוצה, אפשר לעשות ניסיון אם אתה רוצה כמובן. כן. אנחנו נותנים לחיצה על האפליקציה הזאת. כן. ונותנים עוד נגיעה אחת פה. הברזל 23 תל אביב. כבר מופיע על המסך הכתובת, תכף הוא יעביר את זה לתוך הווייז ואין לך יותר מה לעשות, רק להמשיך לנהוג. וואי. זה כל הסיפור. איזה כיף. בסדר? אוקיי, מה הוא עוד יודע לעשות? נגיד, במקום שאני חי בספר טלפון, אני גם יכול? בספר טלפון אתה גם יכול. כן. אתה נכנס לאנשי קשר פה בקלות. יש לך פה אנשי קשר. כן. אנשי קשר, אתה נותן לחיצה, במקום להתחיל לחפש ולחייג. כן. אז אנשי קשר הולכים, אתה רואה, אנחנו ניתן לחיצה למשל על זה, לא לחייג החוצה, אבל בזה נגמר הסיפור. עוד לחיצה ואנחנו מחייגים. מאוד קל, מאוד יעיל. אבל נשאלת השאלה, אנשים גם ככה דעתם מוסחת לחלוטין. מה גורם לך לחשוב שאנשים עכשיו כשזה מופיע על הרדיו, כאילו לא יתחילו לשחק עם האפליקציות, לקרוא מיילים תוך כדי נהיגה, זה זוועה. קודם כל יש אפשרות לבטל את הדבר הזה, שלא יוכלו לשחק בטוח, לא באפליקציות ולא בזה, רק בטלפון ובניווט. זה שתי פעולות בסיסיות שצריך הבאדם, ובגלל זה המסך הגדול הרבה יותר יעיל, הרבה יותר נוח לשימוש. הכל יותר ברור, הכל יותר קריב, ובניווט ראית נגיעה אחת, אתה אומר כתובת, ואתה נשאר עם שתי ידיים על ההגה, וזה נגמר הסיפור, ואתה ממשיך לנהוג. זה חשוב לנו מאוד להדגיש את הבטיחות, ולא להדגיש את כל השימוש באפליקציות. כן, אנשים הם אנשים. אנשים עם אנשים, אתה יודע, גם בווייז אנחנו מדברים על זה הרבה, שכולם אומרים, אני הנהג וכולם נוהגים. אז אי אפשר למנוע את השימוש הזה, אנחנו ממליצים בחום לא לעשות את השימוש בכל האפליקציות בטוח בזמן הנהיגה. כמה עולה? המכשיר הזה עולה 5,850, הוא עושה עוד הרבה דברים מסביב, הוא יכול להתחבר ל-USB ולהכל. אוקיי, יהודה אליאס, מעניינים? בוקר טוב, מעניינים? גם לך יש ווייז על ה... זה המכשיר של JVC, נכון? נכון, זה המכשיר של JVC. מה שמייחד אותו שהוא יודע לתמוך גם במירורלינק, שזו טכנולוגיה חדשה שיודעת להציג מה שיש לך במכשירים של סמסונג, לדוגמה, ואז הוא מציג לך את הדברים הכי חשובים לך, ניווט, טלפוניה ומוסיקה. כלומר, דברים בטיחותיים ברכב, ולא להיכנס לתכונות אחרות. כלומר שיש אפליקציות נוספות של שמירת מרחק שאתה יכול להוסיף למכשיר. עכשיו, מה שהוא יודע, מייחד אותו, שהוא יודע לדבר גם עם אייפון וגם עם סמסונג, מה שאין לאחרים. ואז אתה יכול לגשת לווייז, לשליטה, להיכנס לווייז, לבחור לך כתובת, לבחור את הכתובת שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, ולנסוע. זה מה שמייחד אותו, אין לזה למתחרים, יש אותו במסכים של 7 אינץ' ו8 אינץ' ו7 אינץ', 8 אינץ' ו6 אינץ'. יש לנו גם כמובן טלפונים שאתה יכול להכניס לזיכרון, להכניס 6 טלפונים לזיכרון שזה בטיחותי, ואז הנהג תוך כדי נסיעה הוא לא מחפש טלפונים מהמסך, אלא יש לו 6 זיכרונות שהם קבועים במסך, ואם הוא כמובן רוצה לחייג, אז הוא יכול גם לחייג מהמסך. עכשיו, כמו שאמרתי, הוא היחיד שגויר כהלכה, כל התפריט בעברית, שזה בטיחותי לנהג, תכף אני רואה לכם, אתה רואה כבוי, מופעל. אוקיי, סבבה, כמה עולה לי? המכשיר הזה עולה 3,999 שקל, ואנחנו עושים עכשיו מבצע עם סמסונג, כמו שעם לקוח שמביא מערכת של רוצה להחזיר טלפון, סמארטפון אחר, ואז הוא משלם 999 שקל, הוא מזדכה על המוצר האחר, והוא מקבל סמסונג גלקסי 3. יפה, אז הנה אתם יכולים לבזבז את הכסף שלכם, או לקנות לכם מכשיר כזה לחג. איזה חג? יהיה חג. יהיה חג. ט"ו באב. ט"ו באב, כן.
זו מתנה נהדרת לאישה. תראי מה קניתי לך, לט"ו באב, מכשיר חדש שמדבר עם הסמארטפון שלי. ודייט ברבנות. כן, תודה רבה. אני רק רוצה לציין שאני לא באתי